היא נולדה וגדלה בכרמיאל, בבית הספר התיכון היא למדה במגמת קולנוע, ואת שירותה הצבאי עשתה בלהקת חיל האוויר. לאחר שחרורה מצה"ל, היא למדה בבית הספר רימון, ופרצה אל התודעה של כולנו כשהיא מגלמת דמות בלתי נשכחת, יפיתה. שלום רותם שפי. איטל. נתחיל? יאללה. יאללה. הבימה עד הבית. מתחילים. טוב, השאלה שהתשובה עליה היא הקשה מכולם בימים אלה, זה מה שלומך? אני חושבת שגרוע מאוד, כמו כולם, כזה, כמו הרוב. לא יודעת, נע בין... כאילו כל בוקר מתחיל באיזה מנעד של רגשות שליליים, וזהו. ובתוך הרגשות השליליים האלה, בתוך הלחץ והתקופה הזאת, אין איזה נקודה של אור? כן, יש לי נקודה. האמת, אני חושבת שמה שמציל אותי כרגע מלא לשקוע ולהיות רק בתוך המלחמה והבלגן והזה, זה הבת שלי. פשוט אתה יודע איך זה ילדים, אתה צריך לשחק לה שהכל בסדר. לשקר שהכל טוב. והיא קטנה, סול, בת כן, שנתיים. כן, סול בת שנתיים. והיא עוד לא יודעת ולא מרגישה, או שכבר היא, גם בת שנתיים יש בה איזה משהו שמבין מה קורה? עכשיו כשהיא שומעת הזקה, אז... היא כבר יודעת שהולכים לממד, וגם יש איזה בום שהיא אומרת לנו כזה, ו... אבל אין לה איזה חרדה בפנים או איזה פחד. כן, אז כאימא את כבר מחויבת להיות רגועה? כן, קודם כל, הטלוויזיה צריכה להיות קבועה. אין חדשות ביום-יום. אם לא הייתה לי ילדה, אז הטלוויזיה כנראה הייתה דלוקה 24/7, וגם אני לא עם הטלפון לידה, אני משתדלת לא להיות עם הטלפון לידה, אבל בוא נגיד שאני לא איתה, אז אני כל הזמן בטלפון, כל הזמן... רואה חדשות, והכל שלילי, והכל מכניס אותך לסרטים כל הזמן. אז מה רותם עושה כדי להרגיע את עצמה? אין, אני לא יודעת מה לעשות כדי להרגיע את עצמי. אני פשוט לפעמים לא מצליחה להרגיע את עצמי, ואז יש כדורים שמרגיעים אותי. ובתכלס, פשוט יש לי ילדה, שאני לא יכולה להתחרפן לידה. אני לא יכולה לאבד את זה. יותר מזה, אני צריכה להיות שם ולשחק אותה כאילו זה יום ראשון רגיל. בוקר רגיל, צהריים רגילים, הכל רגיל. בואי לאכול, בואי להתקלח, בואי נראה פרפר נחמד, בואי נשיר, בואי נרקוד, בואי נסדר את הלגו, הכל. זאת אומרת, הטלוויזיה בעיקר על פרפר נחמד ופחות על החדשות. כן, יש לנו כזה 3/4 שעה בסוף יום אני מרשה לה לראות טלוויזיה, וזה או פרפר נחמד, או רחוב סומסום, או טייני דסק, כאילו משהו כזה ש... כל מיני מוזיקה כזה שהיא אוהבת. נחזור רגע לשבת השחורה ההיא, 7 באוקטובר. איפה תופסת אותך המלחמה? בבית. בן זוג שלי קם אליה 5 דקות, התעוררה 5 דקות לפני שזה התחיל, ואז פתאום הוא בא אליי עם סול על הידיים, אמר לי, מאמי קומי לממד, יש אזעקה. וזהו, ואז זה התחיל, היינו בבית. איפה אפשר להיות ב6:30 בבוקר? ואז מיד חרדה, או את אומרת לעצמך? לא, מה פתאום. זה, אנחנו כבר רגילים לדברים האלה. יש כל פעם הבלחות של אזעקה, ו... פה יוצאים מקסימום לאיזה מבצע, ופה אנחנו כבר מכירים את הריטואלים האלה שהם לצערי חוזרים על עצמם כל כמה זמן. אבל באמת אם הטלוויזיה לא דלוקה, לא דולקת ביום שבת בבוקר, מתי את מבינה את גודל הטרגדיה? זאת אומרת, את השואה הנוראית של השבת הזאת. הם מציפים את זה, אתה יודע, ברגע שהחדשות מגיעות כבר לאינסטגרם, אני מול האינסטגרם וויינט N12 וכל הערוצים האלה עוברת בין זה לזה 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 לזה, מרפרשת. מבינים את זה ברגע שכולם מבינים, זה מין הצפה כזאת של ביחד, פתאום מחבלים בסדרות? What the fuck, מה נסגר, כאילו? זהו. אני מתאר לעצמי שכמו כולנו את מתגעגעת לקהל. כן. בטח לקהל כאן. לכל קהל. לכל קהל. לכל קהל באשר הוא אני מתגעגעת. ספרי קצת. זה מה שאני עושה מרבית חיי, ואני מכורה לתחושה הזאת של לעלות לבמה, להסתכל לאנשים בעיניים, או רק לראות לפעמים שטיח של קהל, תלוי באיזה אולם אתה נמצא. את מצליחה להיות עכשיו בקשר? כן. עם קהל? באיזה צורה? כן. גם אני מתנדבת קצת איפה שאני יכולה, אני מנסה לא... גם לא לבוא בכוח, כי אני לא חושבת שזה נכון. הייתי למשל במלון מפונים בים המלח, ו...
זה היה כאילו חוויה די קשה, האמת. זאת אומרת, אתה שם, זה כמו כשיוצא לך להגיע לבית חולים לנחם, או לעודד, למשל, ילדים חולים, אז אתה לא מתפרק להם מול הפרצוף, כן? כי איכשהו אתה אוסף את עצמך, יש בזה משהו שאתה לא מתפרק. ואותו דבר שם גם היה. אתה בתפקיד. אתה בתפקיד, כן. כמו רופא קצת. נדבר קצת על הקריירה שלך, לפני שהגעת לכאן, ללילות ברודווי בהבימה. אני מניח שאם אני אשאל אותך על הדבר הכי משמעותי בקריירה, אתה אני שפיטה. בטח. שפיטה זה מפעל חיי, שעכשיו מצטרף אליו גם, זאת אומרת, גם אני הצטרפתי לדרך הזאת בתור עצמי כרותם. זאת אומרת, שפיטה כמעט הייתה לפני רותם. איפשהו, לציבור כן. לקהל. לקהל כן. איך נולדה הדמות הזאת? איך נולדה שפיטה? זה נולד בצחוק, כי הייתי עושה המון מבטאים ודמויות ומוצאים שונים וזה. וסתם הייתי שרה כזה בצחוק, קרמפוליס. וחברה שלי שהייתה איתי ברימון, הייתה כל פעם נקראת מצחוק שהייתי עושה את זה, והיא קראה לי שפיטה, היא אמריקאית, ליאת. היא עושה לי, יאו, שפיטה, זה היה הכינוי שלה אליי גם ככה. ואז הקלטנו את קרמפוליס. זאת אומרת, זה היא המציאה את הכינוי כן, בכלל. כן, היא פשוט הייתה קוראת לי, כמו שאני אקרא לך טלטול, וזה יהפוך להיות שם במה שלך כזה. אז היא הייתה קוראת לי, יאו, שפיטה! וזהו, ויום אחד חשבנו, לא יום אחד, תקופה חשבנו מה לעשות, רצינו לעשות איזה פרויקט ביחד, לא כל כך ידענו מה. ואז היא אמרה לי, יאו, אולי נעשה את הקרמפוליס שאת כל הזמן היית עושה כזה בצחוק. וקלטנו את זה, וזה הפך ממשהו מצחיק למשהו מאוד יפה ועמוק וזה, ופתאום אתה מוצא איזה חיבור אחר. הקלטנו, צילמנו. והדבר הזה התפוצץ. ומאז הבנתי שאוקיי, זה מה שאני הולכת לעשות. אבל הצחוק הזה שאת עושה במסגרת בית ספר, זה היה, אני מבין. לא, זה היה בחוג רדיואד, נקרא לזה, כי באמת לפעמים זה מרגיש כמו חוג, מה שקורה שם. שם הכרנו, זאת אומרת, אבל כל הדבר הזה קרה, לא יודעת, שנתיים אחרי שסיימנו את רימון, נראה לי. ויש אבל איזה מתח, לא סתם אמרתי לקהל, אני מכיר את שפיטה לפני שאני מכיר את רותם. אז יש איזה מתח בין רותם לשפיטה? לא, אין מתח בכלל. לי אין מתח. לי אין מתח. אני יודעת שהדמות הזאת יצרה הרבה שיח ובלבול אצל אנשים, שלא נאמר תחושות מאוד, כאילו אנשים הביאו המון המון רגש חיובי ושלילי כלפיי. אין אמצע, ואני אוהבת שאין אמצע. אבל יש משהו שאתה מאחורי איזו דמות או מסכה שאתה יכול להגיד הכל, לעשות הכל, לצאת מעצמך אפילו. בטח, בטח. אני יכולה להגיד הכל בתור שפיטה, וזה יהיה לגיטימי. כאילו, אני יכולה להגיד דברים שאתה לא תעיז להגיד, כי אפילו אם הם נכונים, פשוט אתה לא יכול להגיד אותם, כי זה ישר יבקרו אותך על זה. את שפיטה, גם אם היו מבקרים, זה לא עניין אותי. כאילו, טוב. ומתי את מבינה או רוצה, או גם לרותם הגיע הזמנה? באופן טבעי, כשאתה עושה משהו המון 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 שנים, אתה רוצה, אתה כבר בעצמך צריך טיפה להתברר ממנו. אז גם יצא שעשיתי, שכנראה התחלתי להגיע לאיזשהו מיצוי בדמות, מבחינת מה עוד יש לי להגיד שם, ואיזה קאברים עוד יש לי לעשות, או איזה שירים מקוריים בא לי לכתוב. כבר התחלתי להרגיש שזה מגיע למקום הזה. הקורונה גרמה לזה עוד יותר לקבל, זאת אומרת, משהו אצלי יותר הבין שאני לא יכולה לעשות רק את זה, וככה זה המשיך. ואז גם באמת כשהציעו לי לעשות את הזמר במסכה לצורך העניין, אז הרגשתי שזה יכולה להיות הזדמנות, כאילו תירוץ טוב לנסות את הדבר הזה. כי זאת חשיפה מאוד לא מאיימת. אתה כל העונה בתוך מסכה, ובסוף יש לך 5 דקות שרואים את הפנים שלך. אתה היית השיבולת, אני הייתי השיבולת. נכון, השיבולת. כן. זוכרת את רגע החשיפה? כן, בטח, ברור. איזה תגובות היו? בבית הופתעו או ידעו? לא, חוץ מבן זוג שלי שידע, המשפחה שלי ידעה, ברור, הם כתבו לי, הם לא כתבו לי כלום כל העונה, ואז אמרתי לבן זוג שלי, תראה, הם בכוונה לא כותבים, וזה ברור לי שהם יודעים, אז בגלל זה הם לא כותבים. ואז אני זוכרת בערב של השידור של התוכנית האחרונה, אז גם חברים שלי כתבו לי בקבוצה וגם המשפחה, טוב, אנחנו הולכים לראות את הזמר במסכה, אנחנו מקווים שהשיבולת תנצח, ואני כזה, כן. וזה בעצם הייתה הפריצה של רותם, נכון? מבחינת הקהל. כן. פתאום, מאחורי השיבולת אין שפיטה, יש את רותם שפי. כן, בכלל לא ידעו מה זה. כאילו, נראה לי, פתאום גם הבינו שהמפלצת לא כזאת גדולה. כי בתור שפיטה אתה חושב שמי שעומד מאחוריה היא איזה כאילו מונסטר כזה.
כותלת וזה והכל. פתאום יוצאת... כן, יוצאת בסוף מישהי עדינה ולא... לא מזיקה כל כך. מתי היה הרגע שהבנת שזה הייעוד שלך, שזה מה שאת רוצה לעשות? לשיר, להיות זמרת? כל החיים. זאת אומרת, את זוכרת את עצמך כילדה? כן, אני זוכרת את העלייה... שרה? אני זוכרת את העלייה לבמה הראשונה שלי, בהיכל התרבות בכרמיאל, כשהייתי בת 5 או 6, ואני זוכרת שעמדתי ראשונה, כי היה לי אולי הכי אומץ מכל קבוצת האפרוחיות שהיינו, וממש אני זוכרת שעמדתי ראשונה בריקוד, רקדתי בתקופה הזאת, וחיכיתי כבר לקיו להיכנס לבמה. זה הזיכרון הראשון שלי על במה גדולה של היכל התרבות, זה כן, השבוע הייתי אמורה להופיע שם עם מברוק בהיכל התרבות כרמיאל, וכבר אני מחכה להגיע לשם ולהופיע ב... כי לא הייתי על הבמה הזאת מאז התיכון, בוא נגיד. זאת אומרת, עם מברוק המחזמר צריך להגיד? כן, מחזמר. היית צריכה לחזור פעם ראשונה עכשיו להיכל התרבות של ילדותך, איפה שפעם ראשונה בעצם הופעת על הבמה. כן. וזהו, ובכרמיאל כיאה לכל כרמיאלית רקדתי. כל כרמיאלי היה הופך שולחנות על המורה בהפסקה, אתה יודע, מבריזים, עושים סיגריה במחששה וזה, אבל בסוף, 4 אחרי צהריים, כולם במתנס רוקדים ריקודי עם, או ריקודים סלונים, מה שאני רקדתי. מה שנקרא פסטיבל המחולות חי וקיים כל השנה. לגמרי, לגמרי. טוב, את כאן איתנו, ואיזה כיף, בתיאטרון הלאומי הבימה, בלילות ברודוויי. זוכרת? איך הציעו לך את התפקיד, כניסה ראשונה לתיאטרון הלאומי? איך זה קרה? כן. תראה, זה קרה... זה לא סיפור מהמם, זה סיפור נורא פשוט. קיבלתי טלפון מקפטן, ששאל אותי אם זה יכול לעניין אותי, ואמרתי לו שבטח. קודם כל זה קפטן שאני... גם עשינו את הזמר במסכה ביחד, בשבילי זאת גם הייתה הזדמנות נפלאה להתחיל להרגיש פה את העניין. גם באופן טבעי יש לי רצון ש... להתפתח פה לעוד כל מיני מחזות זמר או תפקידים, כי אני הייתי רוצה לעשות עוד דברים, זאת אומרת, אני... אין לי משהו ספציפי כרגע, אבל... אבל אני חושב על הילדה הזאת בכרמיאל. כן. שהולכת להתרגש כשהיא חוזרת להיכל התרבות כרמיאל, mm-hmm. ולעמוד פה באולם רובינה, זו התרגשות מיוחדת. אני מתאר לעצמי. יש איזה... מרגישים את האולם, בוא נגיד. כשעליתי פעם ראשונה לבמה בחזרות, אז היה לי כזה... נחמד מאוד. תכף נדבר קצת על לילות ברודוויי וגם על מחזות זמר, אבל נמצאת איתנו עוד פרטנרית שלך, אהובה ומוכשרת, עדי כהן. אז הנה, עדי כהן עם ביצוע נפלא לשיר שכתבו יונתן גפן וקורין הלל, והמילים שלו בימים אלה, איך לא, מקבלות משמעות מרגשת ואדירה. הנה, עדי כהן, שיר לשירה. דברי עכשיו, ילדה, אני שומעת כל העונה, מקשיב למלמולך. דברי, מלאך שלי, אני יודעת שלא תמיד הקשיבו לקולך. דברו שפתיים יחפות, דברו עיניים. שתי ידיים, חפידו בגדולים,
דברי עכשיו, ילדה, אני שומעת. תודה לעדי כהן. ספרי קצת, את אוהבת מחזות זמר? זה משהו שגדלת עליו? שירים הם מחזות זמר? אז אני אגלה לך סוד, שאני לא פריקית של מחזות זמר בכלל. יש משהו ב... מצאת לעצמך לאיזה הצגה להשתייך. שתיים, אתה יודע, יש גם פה וגם את מברוק, שניהם זה מחזות זמר, אבל יש... אבל לילות ברודווי באמת זה הצגה שחוגגת את מחזות הזמר. נכון, אבל דווקא אני לא כזה משחקת, אני עולה לנמברים, אני שרה פה בצורה הכי נקייה שיש, חוץ מההבלחה שלי בשפיטה שאנחנו עושים פה. זהו, לא דיברנו על זה, שפיטה בהבימה. שפיטה מגיעה להבימה. מי היה מאמין ש... אתה מבין, זה הניצחון הגדול שלי בתכלס, לא חשבתי על זה אפילו. שפיטה שברה את כל המוסכמות, הגיעה להבימה, תראה מה נסגר. וזה היה רעיון שלך? להביא את שפיטה ללילות ברודווי? גם פה זה היה רעיון של קפטן. יש לו מוח גדול, שמעת? לא מוח. ותספרי קצת איך הקהל מגיב. הקהל מגיב מהמם גם לזה, גם לזה וגם לשפיטה. האמת שלא ציפיתי שהם יגיבו ככה לשפיטה. אני עושה שם את הלו דולי, וזה בעצם הלו שפיטה, והקהל נגנב, כאילו ממש. יש איזה פתאום, לא יודע, זה פשוט נורא מצחיק אותי, כי אתה לא מצפה שזה יעבוד פה, בגלל, אתה יודע, שזה כאילו דמות יותר מה, לא יודעת איך להגיד אפילו, מהשכונה. לא מכאן. כן. טוב, סקרנת, אני עוד לא ראיתי את לילות ברודווי, אבל... תראה, אנחנו לא, אני לא הקטע שם, הקטע שם זה הרקדנים והשחקנים שפשוט עושים, בעיקר הרקדנים עושים עבודה מטורפת, כאילו. טוב, נחכה שכולנו נשוב לבמות, ואני מחכה ומצפה לילות ברודווי. יש הבדל בין הופעה שלך כזמרת לבין להיות שחקנית? כן, בטח. זה, הדבר הכי מובן מאליו זה ש... כשחקנית אני חלק מקאסט, חלק מ... זאת אומרת, יש לי גם תפקיד שאני צריכה למלא בסופו של דבר. ובהופעות שלי כשפיטה, I own the stage, אני עושה מה שבא לי, אני עולה באיזה טרפה שבא לי, אני מובילה את הדבר הזה, אני מובילה את הלהקה, אני מרגישה... זה הקהל שלי, כאילו, אז אני מרגישה אותם, כמה אני יכולה לקחת את זה, להרים את הווליום, כמה להוריד. ואת נהנית להיות חלק מלהקה? בקבוצה על הבמה? אתה מדבר פה בתיאטרון? כן, בטח. פה, במפרוק או ב... כן, כן. כי בבית שפיטה זה סולו. תשמע, אין, לא יעזור, אין כמו להיות סולו. אין כמו לקחת את הפרויקט שלך ולהוביל אותו, כמו שרק אתה רואה את זה. אני גם כזאת שאני מאוד אוהבת להוביל. יש לי ויז'ן ואני אוהבת ללכת איתו. אבל כשיש לך הצגה או מחזמר שאתה אוהב את האנשים בו ואת הקונספט ואת התסריט, אז קל לך גם לתת שיובילו אותך. זה מעולה. אם לא הייתי אוהבת את זה, אז פשוט לא הייתי פה. ואת אוהבת ורוצה עוד. בטח, ברור. נדבר קצת על מודלים שהיו לך כשהיית ילדה או נערה. את מי הרצת, מה אהבת, לשמוע, לראות? אז אני הייתי ילדת 90's קלאסית. אתה יודע, אם זה היהודים ואיפה הילד ואביב גפן. והיינו הולכים לכל ההופעות, שורה ראשונה, וליל אהבה בצמח. כאילו רוק'נ'רול. כן, רוק'נ'רול לגמרי. אבל אתה יודע, רוק'נ'רול הוא הלך והתעדן, התמתן עם השנים בארץ, אז זה לא שאני עכשיו, וזה... גם אין לי את הקול, גוון קול שלי הוא לא כאילו... אין לי את הגרולינג הזה. וחוץ ממוזיקה, יש איזו הצגה שאת זוכרת שראית? האמת שלאחרונה ראיתי את מייקל, שמייקל זה טירוף. אני מאוד מתחברת לסוג הזה של תיאטרון, שהוא פרינג'י... פרוע, אחר. פרוע, מופרע, מכוער, אתה יודע, במהות שלו. הם לוקחים את עצמם והם פשוט, אין לי מילה אחרת, הם פשוט מכערים את עצמם. זה מדהים בעיניי, גם זה מה שהייתי רוצה לעשות, דברים בסגנון הזה. יש משהו שאת מצטערת עליו בקריירה? כן. הדבר היחיד, גם דיברתי עליו בכל מיני סיטואציות, זה כשעשיתי את קרמה פוליס, אז צילמנו את הקליפ על אלטיזכן, כי היה לי שם קונספט של... איזושהי ביקורת חברתית על זה שאנחנו נפטרים מדברים. אז זה מתחיל מאיזה מקרר שזורקים, ומיקרוגל שזורקים, ומעברר, ואז זה דובי, ופתאום מישהי זורקת את סבא שלה, ופתאום גבר זורק את החברה שלו.
הרעיון עצמו, אני מאוד אוהבת אותו, וגם לא סתם קארמה פוליס הצליח כל כך, אבל היום לא הייתי מעיזה להשתמש בסוס, או באיזשהו בעל חיים בצורה כזאת שהיא בעצם ניצול של בעל חיים. זאת אומרת, ואני זוכרת שכל הקליפ ישבתי, אני הייתי כאילו ליד ה... הבנת את זה תוך כדי הצילומים? הסוסן? לא. העגלון. עגלון. סוסן. ואני זוכרת שכל פעם שהפסקנו בין קאט לקאט, אז הייתי כזה מלטפת אותה, ואני אומרת לה, כל הכבוד, ממש טובה, תודה שאת לוקחת אותנו, וזה, והם תמיד אומרים לי, עזבי, זה יום חופש בשבילה, את לא יודעת מה, בדרך כלל היא... היא עובדת קשה. היא עובדת הרבה יותר קשה, ואת עושה לה חיים קלים, היא אומרת לך תודה. לא. שתפי אותנו עוד קצת בתחביבים של רותם, או את הפנאי שלך, מה את אוהבת לעשות? תראה, התחביבים שלי זה התחביב שלי זה המקצוע שלי. זה הניצחון הכי גדול. כן, אז ואיפשהו לא, אין לי יותר מדי תחביבים, כי אני בשעות הפנאי שלי, כשאין מלחמה, אז אני מנסה לכתוב, ואז באמת אני יכולה לשבת פשוט שעות מול הדף והנייר, ופשוט לכתוב או לא לכתוב. זה בשעות קבועות שאת רוצה לכתוב? לא, תראה, מאז שסול נולדה, אז זה בשעות שהיא לא בבית בעצם, או כשהיא ישנה. אני מאוד מאוד עסוקה בשעות הפנאי שלי, בהשלמת שעות שינה. כאילו, אני ממש, בשנתיים האחרונות אני אימא במשרה מלאה, וזה פשוט שינה גרועה, והפרעות שינה והכל. אז אני או מנסה נורא נורא לישון בכל הזדמנות, או בימי שגרה אני מנסה לכתוב, וכשאני בין לבין אני פשוט מלטפת את החתולים שלי, אני אובססיבית לחתולים שלי. כמה יש? יש שניים. יש לי פה קרן שמש, ישר לתוך העיניים עם ה... מה שפית היית אומרת על, על הדבר הזה? על הקרן שמש? תורידו וילון, מה זה? שיעמוד פה מישהו, יעשה לי צל עם עלה. טוב, אז אנחנו לא נסיים לפני שנשמע שוב את עדי כהן. יאללה. הנפלאה והמופלאה. אז הנה, עדי כהן, בבקשה. ושום סלע לא יזיז אותי מפה, ושום ענק נורא לא יוכל. אני רוצה רק פה, אני רוצה רק פה, ושום טייפון לא יעזור, ושום סופה לא קר לי. ושום סלע לא יזיז אותי על כן, ושום הפעל אדיר לא יוכל. אני נמצאת רק פה, אני נמצאת רק פה, ושום סופות ורעשים לא יעזור פה קלי. כבר ממש אפשר להשתגע ולישור. אני רוצה רק פה, אני רוצה רק פה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה רק פה, רק פה. לא קל לי, אני רוצה רק פה, להיות עד סוף חיי מול עדן וחלום. אני רוצה רק פה, כל כך נעים לי פה, שכבר ממש אפשר להשתגע, שכבר ממש אפשר להשתגע, להשתגע.
תודה לעדי כהן. רותם, יש לך איזה טיפ לצופות והצופים הצעירים שמסתכלים טיפ. עלינו עכשיו, מתחילים את הצעדים הראשונים וחולמים? טיפ בתחום המשחק כן. והשירה? האמת שלא. איזה קטע, איזה מפתיע. משהו שעזר לך באופן אישי ואת... לא, אני אגיד לך את האמת, מי שיודע בפנים הוא פשוט יודע. יש איזו עקשנות שמי שיודע שזה מה שהוא אמור לעשות בחיים, פשוט ימצא את הדרך להגיע לשם. באמת אני אומרת לך את זה. אז חזרנו שוב לאותה רותם הקטנה מהיכל התרבות כרמיאל שעולה על הבמה פעם ראשונה. כן. כן, זה היה לי ברור שזה המקום שלי. עכשיו, עקשנות מאוד עוזרת, קריזמה חשוב, כישרון סופר חשוב. יש אנשים שיש להם סופר כישרון וגם... אבל משהו לא מתחבר שם, כאילו... וזה יכול להיות נורא נורא מתסכל. אז או שהם ממשיכים להתעקש, ואם הם מתעקשים, הם בסוף יפרצו את זה, אני חושבת. מי שבאמת באמת נלחם על המקום שלו, בסוף יגיע לזה. אבל אני לא יכולה לתת טיפ לבן אדם, תתעקש. כי כל אחד יש לו את, כי כל אחד זה הדרך הזאת שלו. כן, וזו בעירה שאו שהיא יוצאת ממך, או שהיא נמצאת בך, או שלא. לי לא הייתה אופציה. אני ידעתי שזה פשוט לא יקרה. אני לא אהיה משהו אחר. גם אם זה אומר להתפרנס, בצורה הכי, היו לי שנים שהתפרנסתי בממש רק כיסיתי את השכר דירה הזעום שלי, שום הוצאות מעבר לזה, ואתה מרוויח רק בשביל להתקיים. בסדר, גם זה דרך חלק מהמחיר. לעבוד בתעשייה, כן? להיות בתעשייה. חלק מהמחיר שהתחביב הופך למקצוע. נכון. בסרט על חייך, רותם, מי יגלם את רותם שפי? אני לא חושבת שיעשו סרט על חיי, אתה יודע? החיים שלי לא, בתכלס, החיים שלי לא מעניינים. לכי תדעי. לא, אני אומרת לך, החיים שלי לא מעניינים. אני רגילה לחלוטין. אתה יודע, פעם רציתי לעשות... כשהיה המון המון דיבור סביב שפיטה, אז אנשים אמרו... ואנשים מאוד מאוד רצו שיפתרו להם, להבין מה זה. אז אמרנו, יא, אולי נעשה דוקומנטרי כזה? שבסוף כשאני אחליט שאני יוצאת מהדמות, אז נראה איך בעצם הפכתי מרותם לשפיטה. ואני זוכרת שנפגשתי עם איזשהו במאי דוקומנטרי, וסיפרתי לו, הוא אמר לי, בצורה הכי קרה, הוא אמר לי, כל אחד רוצה שיעשו עליו דוקומנטרי. ואז הבנתי שזה פתטי קצת, באמת. זה כולם רוצים, כולם חושבים שהחיים שלהם מעניינים, כולם מדמיינים איך מסתכלים עליהם ורוצים לראות את החיים שלהם וזה וזה. ודי, בסוף גם הדוקומנטרי שיש היום זה המון משחק ותסריטים ו... אז אני לא חושבת שמישהו יעשה עליי סרט, אני לא חושבת שצריך לעשות עליי סרט, אני כנראה לא אצפה בסרט עליי, וזהו. ומי הייתה עושה אותי? לא יודעת, בוא נלך על הגדול, בוא נלך על מריל סטריפ או איזה מישהי כזאת, שפחות תגרום לאנשים להגיע. ואת שפיטה? השפיטה זה מעניין. מי תעשה את שפיטה? אני אומר, אולי הקריינית המצרית, זאת מהערכת שעשתה. אולי הקריינית המצרית. דיברה בעברית, ודברית היא לגת. כן, רק שאין לה קריזמה וגם אין לה הבעות פנים, מרוב שהיא מופגזת כאילו בוטוקס וחומצות, אין לה שום הבעות פנים, מה היא תעשה? טוב, אז עוד נחפש. כן, נחפש. הצעות יתקבלו בברכה לתסריט הגנוז שלנו. טוב, דוקו אולי לא יהיה, חכי, אנחנו לא יודעים, אבל יהיה ממש מעניין לשמוע ולהכיר. יאללה, לי נעים גם להכיר אותך. את רותם שפי יותר, קצת יותר מקרוב. ונאחל לך, מה עוד נאחל לך? לא לי, אני לא צריכה כלום, אנחנו צריכים שהכל... שנעבור את זה בקיצור. לנצח כבר לא ננצח, כי הפסדנו, בענק. רק שנעבור את זה. כך את חושבת? אני לא חושבת שאפשר לנצח משהו שכבר הפסדנו בו. הפסדנו את ה... אין, זה הדבר הכי נורא שקרה לנו. אבל גם הרווחנו, הרווחנו שוב את את רוח ההתגייסות ואת רוח הביחד. את לא חושבת? כן, אתה צודק. אתה צודק. אני מנסה לשכנע אותה. לא, לא, זה נכון מה שאתה אומר. פשוט בגלל זה אתה טל מוסרי ואני רותם שפי. אנחנו פשוט רואים כנראה את זה. אין, אני אשמח, אני צריכה לבלות איתך יותר. קבענו, עד לפעם הבאה. סגור. וגם אתם מוזמנים לפעם הבאה שניפגש. בהבימה עד הבית, אנחנו סיימנו. תודה רותם, ותודה לכם, לכל הצופות והצופים. נתפלל לימים טובים, לימים של ביחד, ושנשמע חדשות טובות ובשורות טובות. להתראות.